שימו לב, אני רוצה להשוות בין להיות בשכירות או לגור בדירה שרכשת. אז בשורה הזו, בטור הזה אני רואה שכירות, לקוח שגר בשכירות ומשלם כל חודש וחודשו 3,000. כך התעלמנו לטובת המחשה מכל מיני משתנים ועליות ואינפלציה. עכשיו 30 כפול 12 כפול 3,000 נותן לנו 1,080,000 חברים. כאן זה הסך השכירות שאנחנו משלמים במהלך 30 שנה, ומה שמשאיר אותנו בסופו של תהליך, לא עם בעלי הדירות ולא בשמנו נכס ולא הון שבעקבות עליית מחיר. זאת אומרת, שילמנו ומימנו את אותו בעל הדירה, ובסוף נשארנו ללא דירה. אז שימו לב, בעצם להשכיר דירה שווה הוצאה. לעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים רכישת דירה ולקחת משכנתה, לאותה משכנתה אנחנו משלמים 3,000 לאורך 30 שנה. כמובן, התעלמנו גם כאן על כל מיני משתנים, עליית ריבית והצמדות וכו', בשביל להבין ולהבנה פשוטה. אז בסוף יוצא מצב שאנחנו משלמים 1,100,000 עד 1,200,000, וזה בעצם עם מה הוא משאיר אותנו, עם נכס על שמנו ועם הון שבעקבות עליית מחיר של הדירה. יכול להיות שאותה דירה הכפילה את עצמה, ומה שכן עם נכס שאנחנו יכולים להעביר לדורות הבאים. אז מי שכן יש לו יכולת כן לקחת משכנתה שווה השקעה בעצם, לעומת זאת שכירות שווה הוצאה. זה מה שאתם צריכים לשים לב כאן. ומה שזה אומר, זה לא אומר שעכשיו משכירות לרכישת דירה תקפצו כבר היום, אלא כן צריך לבדוק לעומק אם יש לכם את היכולת הפיננסית והיציבה, כך שיש לכם הון עצמי והחזר חודשי וכו' וכושר החזר. כל הדברים האלו בעצם צריכים להיבדק עוד לפני שאתם עוברים לרכישת דירה, ולכן אם יש לכם את כל אלה, אז כמובן רכישת דירה יותר גדול או יותר שווה מסחירות, מלגור בסחירות. וכאן הייתי מלסה בקלה, יועץ משכנתאות, חברים יקרים. שימו לב לנקודות מאוד חשובות כאן.